יש הורים שלא יודעים לקרוא לבחור שם טוב לילד. זה קשה. אבי, איך קראתם לילד? ילדה, מה היה? תאומים, בר ועדן. די, תאומים? די, בר ועדן? אבל, בני ועדן זה יותר יפה, זה... אין כמו קליטה של סלגום טבעי. אז מה אתם עושים בחיים? מה אתה עושה בחיים, אחי? לא, הוא, אני... תראה, מה קורה? בימי חמישי האצבע שלי כאילו... רק אתה... אוקיי, אני אתאר אותך כל פעם. אתה עם הזקן צרפתי שהוא לא צרפתי. מורכב? זה חפירה כאילו? כן. אז לא מעניין, אוקיי, תודה. אדוני, תפסתי אותך בתוך בועה. מעניין מה קורה באוסטרליה כרגע עם הקואלות. איפה היית? יש לך מבט של נראה לי שהשארתי את הכביסה תלויה. ואם ירד גשם, אני מסתבך למחר פה. מה עושה בחיים, אדוני? מנהל תיכון? מה את בורחת כפיים? יש לו בעיות קשב וריכוז, זה מנהל תיכון? בן אדם התפניתי אליו, הוא אומר, כן, עכשיו יש לי ידידי, עכשיו זה. כמה מהתיכון, איזה תיכון אגב? תיכון גימנסיה, בנתניה. תיכון? רציתי ללמוד שם? זה נחשב בית ספר טוב? מה יש לך בתיכון, מה? בית ספר לא טוב. מי אמר את זה? אתה? אתה למדת שם? לא, אבל יש לי חברים, כולם עושים שם. אשכנזי היחיד שניצל, יש לי חברים. הם שורדים שם, אני לא הצלחתי. אז איפה אתה לומד? יד ליבוביץ'. ליבוביץ', יותר? מנהל התיכון. כן. איך הגימנסיה, את האמת? מקום יפה. רואה אותו בארצה, בטקסים כזה, חברים, ארצים נכבדים. אני מבקש קודם כל לקפל עולרים, אני רוצה להתקפל. אתה חיים שוחרר, סטלן מוכר. איך? מה אתה? מציל בריכה? אתה מציל את הבריכה עצמה כאילו? היא טובעת! מציל בריכה? של מה? איפה פה? נתניה? בפתח תקווה. מי הולך לברכה בפתח תקווה? מה האינטרס של בן אדם? מציל מה של קטנים, של גדולים? אה? הכל? כולם באים? איך העבודה? איך מתקבלים? איך אתה נהיה מציל? מה אתה צריך לעשות? קורס מצילים? כמה זמן זה? כאילו מה עושים בקורס? כאילו איך זה? אתה יושב על כיסא גבוה כזה? ילד זהו! איפה אבא? אכל שקשוקה, תגידו שיבואו לעשות. מה אתה עושה? מה עושים בקורס? לומדים להציל? איזה מזל. חשבתי, משחקים שיש בשרוב היום. לומדים להציל? כאילו מה, הנשמות וכאלה? מה? ו? עזרה ראשונה, איך גוררים בן אדם מהמים? לא גוררים, לא, אי אפשר לגרור במים. אי אפשר למשות, מושים אותו, לא? אתה גורר. לא יודע איך הוא לא שרד את זה, באמא שלי. אני כל הזה גררתי אותו עם הראש ככה למטה. מוזר מאוד. יפה, מה עוד מישהו מעניין זה? אתה שהדלקת את הפלאפון, בום! איזה עיבוד כיף. מה היה חשוב להדליק את הפלאפון? אז מישהו התקשר חבר שלוש פעמים. חבר התקשר שלוש פעמים? רוצה לראות מה הוא עושה? בוא נשאר. בוא. תביא לבא, בוא נשאר אותו, מה הוא רוצה? מה הוא לחוץ? מה הוא רוצה? לא, תמיד, אם חבר מתקשר שלוש פעמים, זה או שבא לו קטנה ואין לו איפה להשן, או שעצרו אותו, או שעצרו אותו על קטנה. מה הוא רוצה? אתה חייב לגלות אותי. אני מפסיק את ההופעה, אחי, לא אכפת לי. אני, האינטרס שלי שלבוא להופיע פה כדי לא להיות בבית. זה הכסף הנוסף פה, כמו שאתה רואה. אז מה אתה עושה בחיים? אני? לא, הוא! אני פונה לפרסום, אני חושב, כן, אתם בשוק, אה? הוא שואל, אני? מכולם? כן, אתה. דיברתי איתך גם ברקע. זה לא שעברתי נושא ואז כאילו חזרתי לך. בין עבודות. מובטל. מה אתה רוצה לעשות? לשבת עם החברים.
למה באתי לי פה? מה אתה רוצה לעבוד? אצלך? מה את עובדת? אירוקה. מהי? אירוקה, אירוקה. של המשקפיים? כן. נו, אז מה הוא יעשה שם? הוא יסטן? מה הוא יכול להיות שם? כן, אתה יכול להיות חנות כפרה עליך, אתה קניון אחי כבר. אוקיי, בוא יאללה, נשאל עוד מישהו אחד ואני הולך. אם אני חותך עכשיו, איזה מצחיק זה? תודה רבה לך, רק הייתי.